שלום, מהמשנה להלכה בבא קמא פרק ג' משנה ט'. אומרת המשנה, שור שווה מנה שנגח שור שווה 200, ואין הנבלה יפה כלום, נוטל את השור. דובר פה על שור טעם, שהוא שווה מנה, מנה זה 100 זוז, והוא הזיק בשווי 200, כי כך היה שווה השור והנבלה לא שווה כלום, אז אם כך הוא צריך לשלם מנה 100, הניזק יקבל את זה, נוטל את השור. מקרה שני, שור שווה 200, שנגח שור שווה 200, ואין הנבלה יפה כלום. אמר רבי מאיר, על זה נאמר, מכרו את השור החי וחצו את כספו. זאת אומרת, כאן הוא צריך לשלם גם כן מנה 100, כי הוא שור טעם, אבל פה הוא שווה 200. אז השווי של השור המזיק, ה-200, יתחלק בין המזיק לניזק. על זה נאמר, הפסוק, ומכרו את השור החי וחצו את כספו, חצי למזיק, חצי לניזק. אמר לו רבי יהודה, וכן הלכה. אני מסכים איתך שככה ההלכה, כי הרי שור טעם משלם חצי. קיימת ומכרו את השור החי וחצו את כספו. ולא קיימת וגם את המת יחיצון. כלומר, המקרה שאתה אומר הוא נכון מבחינה הלכתית, אבל לא על זה מדבר הפסוק, כי הפסוק הרי דיבר גם על מקרה שהמת, הנבלה, שווה משהו וחוצים אותה, את השווי שלה בין המזיק לבין הניזק. ואתה דיברת על מקרה שהנבלה לא שווה כלום. ואיזה, אם כך, לדעת רבי יהודה, מה המקרה שעליו דיברה התורה? זה שור שווה 200, שנגח שור שווה 200, ויש לנו פה נבלה ששווה, והנבלה יפה שווה 50 זוז, שזה נוטל חצי החי וחצי המת, וזה נוטל חצי החי וחצי המת. זאת אומרת כך, נראה את זה פה, השור הניזק היה שווה 200. שווי הנבלה אמרנו 50. אז כמה הנזק? ההפרש, 150. ואם זה שור טעם, אז הוא צריך לשלם חצי מזה, צריך לשלם 75. אז זה מה שאמר רבי יהודה, זה נוטל חצי החי וחצי המת, זאת אומרת חצי החי זה ה-200, ה-200 נגיד המזיק, הוא מקבל חצי החי, חצי מ-200 הוא מקבל 100, וגם חצי המת, המת הנבלה שווה 50, אז הוא מקבל גם חצי מזה 25, זאת אומרת היה לו 200, הוא צריך לשלם 75, נשאר לו 125, הוא שילם חצי מהנזק, שילם 75, והניזק ספג חצי מהנזק, גם הוא הפסיד 75. זו המשנה. האמת, צריך להבין יותר את הדו-שיח בין רבי מאיר לרבי יהודה. גם רבי מאיר יודע שהפסוק מדבר, ההמשך שלו וגם את המת יחצון. אז מה בעצם המחלוקת ביניהם? הגמרא מעריכה בזה, מובא פה בברטנורה, שהם נחלקו בעצם בשבח נבלה. זאת אומרת שהנבלה הייתה שווה סכום מסוים בשעת הנזק, אבל עד שעת העמדה בדין, אז זה התייקר, היא שווה יותר, היא השביחה, מבחינת השווי שלה היא השביחה. אז מי מרוויח מהשבח הזה? רבי מאיר סובר שרק הניזק מרוויח. זאת אומרת, המזיק ישלם לפי שווי הנבלה בשעת הנזק. ורבי יהודה סובר שהשבח מתחלק ביניהם, בין המזיק לבין הניזק. נראה את זה בהלכה ונבין טוב יותר. בשולחן ערוך ראשון משפט, סימן ת"ג, פחת הנבלה לניזק, ושבח הנבלה חולקים אותו המזיק והניזק. אז פה אנחנו כבר רואים שהלכה כרבי יהודה, כמו שהברטנורה כתב, הלכה כרבי יהודה, שמה? שחצי משבח נבלה של המזיק, זאת אומרת במילים אחרות זה מתחלק בין המזיק לבין הניזק, ובואו נראה את הדוגמאות שבשולחן ערוך. שור שווה 200 שנגחו ומת, והרי נבלה שווה בשעת מיתה 100, ובשעת העמדה בדין פחתה, והרי שווה פי 80. הנה, זו הדוגמה. שווי השור הניזק 200. הנבלה הייתה שווה בשעת הנזק 100, ואחרי זה היא פחתה, היא שווה 80. אז אמרנו שמי שמפסיד מזה זה הניזק. זאת אומרת, המזיק ישלם כשעת הנזק, שההפרש בין שווי השור הניזק לבין
שווי הנבלה, 200 פחות 100, הפרש הוא 100, וזה מה שהוא ישלם, אם הוא מועד, ואם היה תם, משלם לו 50 מגופו. למה? כי פחת הנבלה לניזק, אז לא מתחשבים בשעת העמדה בדין, אלא בשווי הנבלה בשעת הנזק. זה לגבי המקרה שנבלה פחתה. מה לגבי המקרה השני? השביחה הנבלה והרי היא שווה בשעת העמדה בדין 120 קוף. הנה זה המקרה. השור הניזק שווה 200, זה לא השתנה, שווי הנבלה בשעת הנזק 100 גם לא השתנה, רק פה במקום שהיא פחתה, כמו המקרה הקודם, פה היא השביחה, המחירים התייקרו, היא השביחה. אז מה אמרנו? הרי המזיק משלם 90, איך אנחנו מגיעים לחישוב הזה? הנבלה השביחה ב-20, כלומר, מ-100 הגיעה ל-120, היא השביחה ב-20. אז אמרנו שמי מרוויח מהשבח הזה? חצי המזיק, חצי הניזק. אז זאת אומרת, אם היינו הולכים רק על שעת הנזק, הוא היה משלם את ההפרש בין 200 לבין 100, היה משלם 100. עכשיו הנבלה השביחה ב-20, אז חצי מזה מרוויח המזיק, אז הוא לא משלם 100, את ההפרש הזה, הוא משלם 90. הנה, זה מה שכתוב, הרי המזיק משלם 90, ואם היה תם משלם חצי מ-90, משלם 45 מגופו, וזהו וגם את המת יחצון. על זה נאמר וגם את המת יחצון, שהשבח הוא מתחלק, כך סובר רבי יהודה, וכך היא ההלכה. שלום וכל טוב.